מורים, תלמידים יקרים, אני רוצה לאחל לכולכם, לכם ולבני משפחותיכם, שתהיה לכם שנה נפלאה, שנה שהלוואי שתוכלו לעצב אותה בדיוק כפי שאתם רואים אותה לנכון, שתהיה לכם שנה של בריאות, של ביטחון, של התחדשות, של צמיחה, והלוואי, כל שתבקשו. תודה מקסימה, אני מאחלת לכם שנה טובה וחג שמח, ושאני מאוד גאה בכם על הציוני בגרות שהצלחתם להוציא שנה שעברה, ומקווה שבאמת השנה תצליחו באותה מידה ואף יותר. זהו, ואנחנו פה בשבילכם כל השנה הזאת. בהצלחה לכולם בבגרויות, ושנה טובה ומוצלחת, ותעברו את כל הבגרויות כמו שאתם יודעים, או בהצלחה. שנה טובה ומתוקה, שיתגשמו כל משאלות לבכם לטובה. אמן. היי לכולם, שנה טובה, הרבה טוב. בהצלחה לכל התלמידים החדשים והישנים בבית ספר. אני רוצה להגיד חג שמח, שכל התקוות שלכם יתמלאו באושר ואושר, הצלחה בלימודים, בבריאות ובאהבה. שנה טובה לכל תיכון חדש, מיפה וצוות הקפיטריה. לפרוס השנה הבאה עלינו לטובה, ברצוני לברך את אנשי ההנהלה, מורים, מורות, סייעות ואנשי תחזוקה, פקידות ואיש האבטחה. תהא שנת עבודה פורייה, שתהא הבנה בין מורים לתלמידים. על כל זה שכרכם בתלושים, דעו לכם כי הכל בזכותכם. שנה טובה ומבורכת, יאיר אהרון. שנה טובה, מעולה, מתוקה במעשים טובים, מלאה, כרימון. שנה טובה. שנה טובה תיכון חדש! שתהיה שנה טובה, מתוקה ופוריה, כדי שיקחו את הפוח בדבש ושנהיה לראש ולא לזנב. שנה טובה! שנה של כיף, שנה של שמחה, שנה של אהבה, שנה של הצלחה, ושתהיה לכולנו שנה טובה!